היום אנחנו עושים פעילות בבית ספר עמל יסודי, והפעילות היא קרנבל הזהב, פעילות ברוכה, בעיקר להראות וללמד את הילדים על זהירות בדרכים, חצייה נכונה, חגורות בטיחות. אז אנחנו נמצאים כאן היום בפעילות של אלופי הזהב. זו פעילות שמתאימה לשכבה שלמה, ל4 כיתות עד 4 כיתות, והיא בעצם גם מעבירה המון מסרים בטיחותיים ומדגישה וממחישה את הכללים של זהירות בדרכים בצורה כך שהם גם חווייתיים וגם מענים, והיא משאירה אותם עם חוויה שהיא סחירה, והיא גם עובדת על ערכים שיתופיים של שיתוף פעולה, של חברות, וזו פעילות מדהימה. פעילות קרנבל זהירות בדרכים, פעילות מהממת משגעת שמאוד חשובה. הפעילות עוסקת בתחנות, חצייה בטוחה, תמרורים, הכרת התמרורים, כללים של זהירות בדרכים, תחרות, כולם נהנים ומורווחים, והכי חשוב, חוזרים בבטחה. הדרכה מנוסה ומקצועית, מתאים לכיתות ג' עד ה'. משך התוכנית 90 דקות, גמישות והתאמה ספציפית לכל מגזר. התוכנית מוכרת ומאושרת על ידי הרלב"ד, משרד החינוך ומערכת גפן. אלופי הזהב מבית אבי בן רפאל, כי כל ילד חייב להיות אלוף בדרך. צרפו את הילדים לאלופי הזהב ותהיו בטוחים שהם בטוחים. אבי בן רפאל, שריינו תאריך וחייגו עכשיו 054-6655-932. מספר התוכנית במערכת גפן, אלופי הזהב 12501. אצלנו לא סופרים שעות, אנחנו עושים את העבודה כי אנחנו אוהבים אותה. כל המשפחה.